ערב טוב לכם, חבריי לתנועה. זהו חודש דצמבר, והחודש הזה הוא החודש האחרון במחצית השנה הראשונה של הכהונה שלי ושל שנת הרוטרי בכלל. אתם ודאי זוכרים שבחודש הקודם היה לנו אינסטיטוט יוצא מן הכלל באיכות שלו, וזו הזדמנות מצוינת להודות שוב לגידי פייפר, אבל בעיקר לצוות המצוין שעבד על האינסטיטוט. נגיד לשעבר אבנר פוקס והחברים שעבדו יחד איתו. באמת צוות לעניין שיכול לעשות כל דבר. זה רק מראה את הגדולה ואת החוזקה של התנועה שלנו. 700 איש שהיו בירושלים ונהנו מהרצאות מעולות, מאווירה רוטריונית יוצאת מן הכלל, מארגון יוצא דופן באיכותו. אנחנו עוברים עכשיו לתקופה אחרת שהיא הפוסט של האינסטיטוט. יהיה לנו בסוף שבוע הזה, כפי שאתם ודאי זוכרים, את חלוקת מגן הנגיד לסובלנות, זה יקרה ביפו. אני בטוח שהאולם יהיה שם מלא, ושהציפיות שלנו מהיום המיוחד הזה תתמלנה ממש במלואן. אתם יודעים שאחרי הכינוס יש לנו אפשרות ללכת ולטייל ביפו, שבתקופה זו של השנה היא בהחלט שוקקת חיים, והיא באמת זירה להרבה דתות והרבה אמונות לפרוץ החוצה ולהראות את עצמן. אני מאחל לכולנו שיהיה לנו כנס נפלא. עכשיו, בימים של הקור הזה, שקשה מאוד להסתגל אליהם, אני רוצה לאחל מכאן לחברינו במועדוני ירושלים ועוד מועדונים בארץ, שמן הסתם סבלו מהקור, שהם כבר אולי מחוברים בינתיים לחשמל, הם חזרו לשגרת חייהם. בכל מקרה, אנחנו, מתוך הראייה של המצוקה הזאת, מאחלים לכם כל טוב. להתערב קשה לנו מאוד. דבר אחרון שאני רוצה להזכיר לכם, זה את הנושא של העזרה לפיליפינים. אנחנו ממשיכים באיסוף התרופות, ומשלוח שני כבר יצא, והשלישי עוד מעט יצא לדרכו. אל תחמיצו את ההזדמנות לעזור על ידי ריקון המגירות שלכם מכל מה שמיותר שם. ולכולנו יש כל כך הרבה תרופות מיותרות. אז אנא, תתגייסו, תתרמו, ותתנו את התחושה שהרוטרי שלנו עשה ועושה את מה שהוא צריך לעשות. אני מאחל לכם עוד חודש פעילות יוצא מן הכלל, ואנחנו נתראה מן הסתם בחודש הבא. כמובן שזה הזמן לאחל לחברינו הנוצרים כריסמס שמח, חגי סוף שנה שמחים, ולכולנו שנה אזרחית יוצאת מן הכלל. נתראה כמובן בשנה הבאה. להתראות.